תערובות במגוון ארומות וטעמים להכנת קפה מפנק במגוון גדלים. קפה מפנק במגוון גדלים. וואלה, זה לא רק בשביל הכוסות קטנות כאלה? לא, זה היופי בוורטו, ושאת לא יכולה למצוא את זה בשום מכונה אחרת. את יכולה להתפנק לך על כוס קפה גדולה, על בסיס מים, קפה עשיר. את יכולה גם להוסיף לו חלב קר, חלב חם, חלב מוקצף. מכונת הוורטו מאפשרת לכם ליהנות ממגוון רחב של משקאות קפה. ותגיד, המשקה הזה יוצא ככה עם כל הקצף המפנק הזה טעים, כמו שנראה בפרסומות? ברור, ספל הקפה יוצא עם קרם אהבה, סמיכה ואיכותית, ששומרת על הארומות וטמפרטורת הקפה. וחלק מהחוויה זה לקפל את הקרמה לתוך הקפה. איזה טעם יש לזה. ובלחיצת כפתור אחת, המכונה תייצר עבורכם בדיוק את המשקה שרציתם. הנה, זה למשל, את זה אני לא מבינה. כאילו, איך בלחיצה אחת יוצאים לי כל מיני סוגים שונים של משקאות וכל מיני גדלים של כוסות? איך? היא פשוט קוראת את הנתונים שרשומים על הברקוד של קפסולת תערובת הקפה שמתחשקת לך, מתוך קרוב ל-30 תערובות שונות. וואו, למה כל כך הרבה? כדי שתוכלי ליהנות מהמתכון שמתחשק לך בדיוק איך שאת אוהבת, ומתי שרק תרצי. ממש UI. AI. AI. וירטו, להגדיר מחדש את חוויית הקפה. לא אפקטים, אלק.